בוקר טוב לכולם, יום רביעי, השלישי באוגוסט, השעה עכשיו 8:20 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, יש מבצע עכשיו בבלונקו, הסקייטבורדים שמדמים גלישה הטובים בעולם ללא מע"מ. יש קישור בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז יש לנו גלים הבוקר באזור ה-30, ים מסודר, נקי, ללא רוח. גלים טובים בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים, גלשנים עם נפח, קייטנות גלישה, ומי שממש רוצה יכול גם להיכנס עם שורט. טמפרטורת המים 31 מעלות, וכבר לא רואים מדוזות במים. הגובה הזה של הגלים צפוי להמשיך לאורך כל שעות היום עם רוחות מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים והערב. מחר, יום חמישי, תנאים די דומים להיום, גלים באזור ה-30. גם בימים שישי ושבת הגלים הנמוכים ממשיכים, אבל יורד לכיוון ה-20. ונראה שגם בתחילת שבוע הבא יהיו לנו גלים נמוכים כאלה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם יום טוב.